כיוון שכולנו זכינו להכיר את רבי יצחק כדורי, יש 19 שנה להיום, השנה שהוא נפטר, לפני 19 שנה. חבל על דאבדין ולא משתכחים. היה בן אדם עם מידות, קודם כל, שאין כמותם. לא כועס, לא כועס, תכעיס אותו, תעשה, הוא לא כועס. וכל הזמן הוא צוחק. במצבים הכי קשים, הוא לא כועס והוא צוחק. זה היה אחד המידות שאין כמו זה בעולם, אין. זה דבר פלא פלאות. ועוסק בתורה יומם ולילה. הייתי בא אצלו לבית, אין דבר כזה שהוא בלי ספר, או ספר הזוהר או גמרא. הוא היה לומד במיטה הרבה פעמים. לא היה לו גמרא גדולה, לא, אנחנו יש לנו גמרות קטנות, היה לו גמרא כזאת גדולה. שם אותה על המיטה, לא מתעצן. הופך דף דף, לומד דף דף, לא מוותר. הייתם באים שואל אותו שאלות, אין דבר שהוא לא יודע. הוא יודע כל מסכת, כל דבר, איפה הוא מדבר, מה הוא אומר. היה אומר לי, כשהייתי אותו, איך למדת קבלה? הוא אומר, למדתי כבר בבגדד, שהייתי רווק עוד. הוא אומר, כשתפסו אותי שאני לומד, שלחו אותי לחם אפרים כהן, אבא של רבי שלום כהן. היה ראש המקובלים בפורת יוסף. שלחו אותי אצלו, שיבדוק אם אני יכול ללמוד קבלה. ואז אמר להם, הוא יכול ללמוד. זה בחור צדיק, ויש לו, ויודע פשט, ויודע טוב, ויכול ללמוד קבלה. ככה הוא סיפר לי. ואומר לי עוד, הוא אומר לי, אבל אל תצחק, ואני אגיד לך, שלחו אותי לחם אפרים, גם הוא היה רווק. ככה הוא סיפר לי. הוא אומר, גם הוא. פלא פלאות. הוא היה לומד פה בירושלים, חכם סלמן אליהו, אבא של רבי מרדכי אליהו. חכם סלמן אליהו, שתדעו, מקובל שאין כמותו בעולם. הוא חיבר ספר, כרם שלמה. הוא השם שלו כאילו סנימן, זה שלמה. כרם שלמה. על חצי עץ חיים יש, על כל עץ חיים הוא חיבר. החצי השני נעלם. אבל מי שרוצה ללמוד קבלה, עץ חיים, בלי כרם שלמה, הוא חושב שהוא לומד. הכרם שלמה היה בקיא בכל העץ חיים, כל תורת הרשש, היה מתפלל בכוונות פלא פלאות. היה לומד איתו יומם ולילה, רבי יצחק כדורי. היו מחפשים אותו, יודעים, הוא נמצא בפורת יוסף, חכם סלמן אליהו. שאלתי אותו, אמרתי לו, בשבת גם כבודו היה? כן, בשבת הרב היה גורס את כל עדרה רבה. אמרתי לו, הוא אומר, ואני הייתי גורס איתו, למה? לא היה רואה טוב, והיה גורס אותו בעל פה, ואני עוקב אחריו. אמרתי לו, לא חבל על זה, מה? תלמדו עץ חיים. הוא אומר, איפה אתה? אתה לא יודע, כשהרב גורס את עדרה רבה, הוא מגלגל את כל עץ חיים בעדרה, בראש שלו. ולכן, הייתי עוקב אחריו, למה? למה הוא היה יכול לטעות? כי הראש שלו בעץ חיים. אז הוא היה יכול לטעות בגרסה. אז אני הייתי איתו. הייתי עוקב אחריו. מלבד שקשה לו לראות. אז בשביל שלא יטעה. הייתי אומר לו, גם כבודו גלגל את עץ חיים איתו. וצוחק. אמרתי לו, זה לא יכול להיות. הוא יגלגל עץ חיים וכבודו מה יעשה? פלא פלאות היה. היה בקיא בתורה כולה. אנשים היו חושבים אותו שהוא אדם פשוט, כלומר, נראה כאילו הוא לא בתוך חדרי תורה. איך כתב עליו חכם יהושע משה, היה מגדולי בגדד. היה רב של גבעתיים כשבא לארץ. יש לו ספר קץ הימין. הוא אומר, יש רב צעיר, אז הוא היה צעיר. מאצלנו מעיר בגדד, קוראים לו חכם יצחק כדורי. זה, חכם יצחק כדורי נראה שועל, אבל תדעו לכם, זה אריה שבאריות. הוא אומר, מתחזק כשועל. והוא מספר, כשבאנו לארץ, פה הבדין לא ידע לעשות נעל של חליצה. בא חכם יצחק, הוא סידר נעל ראשונה פה.
לבית דין בירושלים של חליצה. סידר להם את זה שיראו. הוא כותב. ואני שאלתי את חם יצחק, אומר כן, אני עשיתי להם את הנער לבית דין. איך לעשות את הנער של החרסה. היו קוראים לו רבי יצחק כורך. למה? הוא היה כורך ספרים. במקום לכתוב לו חדורי, היו קוראים לו רבי יצחק כורך. היה באמת המשפחה שלו רבי יצחק דיבה. דיבה זה זאב. אבל שינו אותה לחדורי, צבע ירוק. העיקר, היה קוראים לו רבי יצחק כורך. למה כל ספר שהם מביאים לו היה קודם, מה היה מתנה עם הבן אדם. אני אין לי את הספר הזה, אני גומר אותו, קודם נלמד אותו כולו, אחר כך אני כורך לך אותו. וקובע לו כמה מחיר כל ספר, היה לוקח בזיל הזו. גם היה כותב כמיהות. היה לו איזה, היה יושב על המשב שלו, והיה לו איזה כמו איזה תחתה כזאת, אני לא יודע איך קוראים לזה, איזה קופסה כזאת מעץ. אז זה היה שם על הברכיים שלו, וכותב, אני זוכר, פעם הוא כתב איזה קמיע, מישהו עבר שם, כתב אותו בצום. מישהו עבר שפך לו על זה דיו. צוחק, זה מן השמיים. הוא צוחק, לא היה פלא פלאות. ורבי מרדכי שרעבי פה אמר, מן השמיים הרשו לו לכתוב כמיעות. הוא רק יחיד יכול לכתוב כמיעות. אף אחד אחר אסור לו. אני אמרתי לחם יצחק, הוא צוחק. הוא אומר, כן, תדע לך, אסור להשביע את המלאכים. אני לא משביע אותם, אני מבקש מהם שעשו, אז כמה שהם מכבדים אותי, שאני זקן, אז הם שומעים לי. ואתה גם, כשתכתוב כמיעות, רק תבקש מהם. אמרתי לו, אבל אני צעיר, לא זקן. הוא אומר, אל תדאג. אבל אני לא כותב כמיעות, ברוך השם. לא צריך רבי שרעבי, לא היה מרשה. יש איזה כמיעות שהם בלי השבעות, בלי כלום, שזה עוזר שמות שהן עוזרות, אז מה, למשל הוא לימד לנו לעשות איזה שמות הקודש שיוצאים מאיזה פסוקים בשביל לעשות חגורה נרדת שלא תפיל. וגם, אז אני זוכר, אני הייתי כותב לו גם את זה, שיהיה לו, הוא היה קשה לו לכתוב, אז אני הייתי כותב לו גם. את הכמיעות הללו, סוגרים אותם בבד, ושמים אותה לבטן של המעוברת, שלא תפיל פרי בטנה. הוא משהו יפה מאוד. זה יוצא מראשי תיבות, כי חזק ברכי שערייך, ברך, בנייך, בקרבך. העיקר, אז זה היה לו. גם היה לו ספר שורשי השמות, היה בקיא בכל דבר. קודם כל, כל בן אדם שבא אליו, שהיה לו בעיה, היה כותב השם שלו, שם אמו. התאריך יום שהוא בא, וכותב מה נתתי לו. הכל יש לו ספרים מלאים על זה. כל מי שבא אליו, הכל כתוב אצלו. אין דבר כזה שבן אדם, כמו רופא, באים אליו, הוא כותב, הכל היה כותב. הכל כתוב, איזה יום היה, מה היה, הכל. גם לפעמים הייתי בא אליו שילמד לי איזה דבר. הוא אומר, בא אליי בניהו, ודיבר איתי, שאני אראה לו איך עושים את זה, הראיתי לו. כן, היה. פעם, ראיתי אותו עושה גורל על איזה עניינים. היה לוקח מפתח, שם אותו בתהילים, מפתח כזה גדול, של אז. שם אותו בתהילים, איפה? פסוק, אתה תומך גורלני. קושר אותו את התהילים עם חוט, ותופס את המפתח ככה. שני אצבעות הראשונות של יד ימין, ואצבע אמצעית של יד שמאל. תופס את זה מכאן ומכאן, ואומר איזה פסוקים, זה אני לא יודע מה היה אומר, מתפלל איזה תפילות, והספר של התהילים היה נוסע לבד. ככה היה פעם, גנבו לי אחד בפורת יוסף את המשכורת שלו. חם יצחק אמר להם, תגידו מי שלקח שיחזיר את זה. הוא עשה גורן, הוא אומר, אני יודע מזה. שיחזיר לפני שנבייש אותו. אנחנו החזיר את הכל, כל הכסף. כן, היה יודע, לפי הגורן. אז זה, האבא שלי, האבא שלו, אמר לי, פעם בא אליי, הוא אומר לי, תראה, זה היה, אני לא זוכר איזה שנה זה היה, שעלה, זה היום יש ראש הממשל, מה שמו של היום? נתניהו.
אז רצו למנות את פרץ, ראש הממשלה. אבא שלי אומר, אבא שלי היה יהודי שמפחד על ארץ ישראל מאוד. וכל הזמן הוא היה בוכה על השכינה ועל הגלות. אז הוא אמר לי, אבא שלי, אמר לי, תלך לחכם יצחק, ותטפל בזה. הלכתי לרב, קודם כל אני אומר לו, כבוד הרב, אולי נעשה גורל מי יהיה ראש ממשל? אומר לי, טוב, בסדר. עשה גורל, והמפתח מזיז אותו, את הספר תהילים, על נתניהו. ושם יש שמות של פרץ, של זה, עליו השלום. עוד הפעם, נופל עליו. הוא אומר לי, זה יהיה ראש ממשלה. טוב. אמרתי לאבא שלי. אבא שלי אומר, אם ככה, צריך שידעו שהרב אמר כך. טוב. מה אני אעשה עכשיו? אמרתי לה, היה פה דוקטור חיים שיין. אמרתי לו, בוא איתי ונגיד, אז הוא הלך לדבר עם נתניהו שיבוא. אבל למעלה, שיבוא לרב. ולמעלה היו כל מיני אנשים אחרים שהם נגד זה. בבית של הרב, בקומה השנייה. ואני בתומי נכנס מלמטה, הרבנית פותחת, הרב אומר להכניס. מכניס אותו ובא נתניהו עם צילומים והכל, ואני שואל את הרב, כבוד הרב, מי יהיה ראש ממשלה? אומר, זה יהיה נתניהו ראש ממשלה, וכך היה. יום למחרת הוא היה ראש ממשלה. כפי שהרב אמר, הוא היה הכל, בכל הסיכומים לא היה כך. היה הכל משהו, זה דבר אחד שאני מספר לכם, אחד מהדברים הקטנים, אבל היה משהו פלא פלאות. זה, כל אלה הדברים הם שטיסים ואבולים. העיקר זה התורה, הצדקות, התפילה שלו בכוונות, החשק ללימוד תורה, שמידות טובות, שלא כועס, ולא זה העיקר, זה החוכמה. שאדם לומד תורה, זה נתנו לו מן השמיים אותות בשביל עם ישראל. בקיצור, עד בעזרת השם מזכה אותנו, שיהיה לי זמן. אז מוציא אחד הילדים שלי, יוציא עליו חוברת מהקלסרים שלי. מה הייתי עושה? כל מוצאי שבת הייתי יושב איתו. כל מוצאי שבת היינו אומרים ביחד את הסדר של מוצאי שבת, כל התפילות של מוצאי שבת, ואחר כך מה שהיה לי שאלות במשך השבוע הייתי שואל אותו, והיה עונה לי. היה לי קלסר. יש לי קלסרים. והייתי שואל אותו, כל דבר כותב. שואל אותו, יש הרבה דברים מאוד יפים. שהיה משהו, הנהגות ודברים שלו, שהייתי שואל אותו, הכל היה עונה לי, הכל יש לי הקלסרים מאוד יפה. שלפעמים הייתי אומר לו, אולי כבודו יכתוב לי, אז הוא היה כותב לי את זה. כן, הייתי שם אותו, מדביק אותו, גם בקלסר הזה. היה משהו לא רגיל לדברים, היה לנו זכות. ואחרי זה הרב נפטר. גם בזמן הרב הייתי הולך להיות קצת מקדים אצל חכם עובדיה, וגם שם הרבה ישועות היה. הרב היה אומר לי, זה רבי חכם עובדיה, היה אומר לי, איזה דברים צריך את חכם יצחק. ישר, זה היה על המקום מתבצע. הכל היה מתבצע כמו שהרב רוצה. זה היה, כל הרב היה צדיק גדול וחסיד גדול. ונפשי כעפר לכל תהיה, שאין כמותו. אבל אחרי זה הייתי רגיל כבר לבוא במוצאי שבת לכתוב. אז אחר כך היה לי קצת עם חכם עובדיה גם שאלות ותשובות, גם את זה המשכתי לכתוב, אבל היה משהו, זה חכם יצחק גדול, זה אי אפשר לתאר. שרואים את הגדולה שלו, את האמיתות שלו, את התמימות, את האמת. אני זוכר, תראו איזה תמימות, היה יום אחד, אני בא במוצאי יום טוב הראשון של פסח, חיל הסדר בלילה, נגמר יום הראשון של פסח, אני נכנס אליו. זה לא היה שייך שאני לא יבוא. אז אני נכנס. מה שאתם כבודו, איך היה? אומר, אתה יודע, בניהו, אגיד לך, יש לי שער גדול. אמרתי לו, למה? אומר, תראה, שכחו פה ארגז פיתות. מישהו הביא, ולא ידעתי. שם לי פה. אמרתי לו, כבודו, תן לי את זה, אני אלך לשרוף את זה.
שאף אחד לא יראה. אומר, לא, למה? הלכה, צריך לשרוף. מה, אתה מתבייש? אתה לא רוצה שיראו את כבודו, שהוא שורף את הפיתון. אומר, לא, זה משואה שלי. הלך באמצע הרחוב, עשה מדורה, והוא בעצמו אומר, זה משואה. אני שורף את זה. אומר, אמרתי לו, אנשים יראו, זה לא נעים. אומר, שיראו, למה אני עושה את המשואות? מה נעשה? לא שמו פה ולא ידעתי שיש. כן, ולקח את זה בעצמו, והוא שרף את זה. אמרתי לו, אני אשרוף לך את זה בצד, שאף אחד לא רואה, באיזה יער, אני אומר לו. הוא אומר, לא! אני אומר לו, אבל מה? לא. אומר, נלך תבוא, עוד בחול המועד, מחר, מחרתיים, ונלך ליער. כל המועד, היינו הולכים לטייל ביער. הולכים במכונית, והיה מטייל ביער. כל המועד. היינו מטיילים ביער. משהו, הוא היה משם לוקח עפצים. עפצים זה בובקס. אתם יודעים שגידלים בעצים, זה לפני שנפתח בובקס. זה נקרא עפצים. הוא היה מבשל אותה, ועושה מהם דיו. מזה היה עושה דיו. הוא אומר, נעשה מזה, תראה איזה דיו, ונוכל לכתוב מה שצריך. הוא אומר, זה נעשה ממנו דיו. כך הוא היה עושה, כן, הייתי מתפלא. אני אף פעם לא ראיתי שעושים דיו מעפצים, הוא אמר לי. אבל אני לא עשיתי, הוא הרב היה עושה. היה משהו פלאות. הוא היה מכין מעטפות לבד, מכין הכל לבד. היה לו צנצנות, ואני לא רוצה שיהיה לך צנצנת לאיבוד. אין לי פקק. הוא אומר, תראה, נעשה לו פקק. אתה לא איך תעשה לו פקק? לוקח קרטון, עושה קצת יותר גדול מהצנצנת, ולוקח קומקום, מרתיח מים, שם אותו, ולאט לאט הוא מכופף את הקרטון. הוא אומר, ראית? נהיה לי פקק. איזה דברים. זכותו יגן עלינו ועליכם. שברך לאבותינו הקדושים, מברך כל הקהל הקדוש. גם אותם שמאזינים, דרך הלוויין, דרך רדיו מורשת, רדיו קול ברמה, דרך רדיו הדרום. כדאי מה יברך אתכם, זכה אתכם, בבריאות איתנה, נאורה מעליה. תמיד תהיו בריאים, תהיו שמחים. שם יהיה בעזרנו, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.